תקשיבו, יש לי רעיון. מה דעתכם שבמקום הקונספט של הכחול לבן, נעשה ארוחה עם מאכלים ישראלים? מה זאת אומרת מאכלים ישראלים? מה, יש הרבה מאכלים ישראלים שהמציאו אותם פה בארץ ישראל. המון מאכלים רק ישראלים. מה למשל? למשל, פתיתים. אני ממש אוהבת פתיתים. גם אני. פתיתים? מה קשור פתיתים? מה? הפתיתים המציאו בישראל. ברור. אתה רציני? מאוד. הייתי בטוח זה מנורווגיה. ממש לא, נורווגיה. פתיתים זאת המצאה ישראלית, שמשון. מה, את עושה? מה עוד? מה עוד? מה עוד? במבה. נכון. במבה, אני מתה על במבה. מה עוד? עגבניות שרי. נכון. עגבניות האלה? מה, גם המציאו בישראל? כן. אני לא מאמין. וגם, סיופי. שקדי מרק. יואו, שקדי מרק, אני הכי אוהבת שקדי מרק. כן, אני יודע. מי חולה על שקדי מרק? גם אתה? לפעמים אני אוכל את המרק רק בשביל השקדי. יואו, גם אני. כמה מאכלים ישראלים, איזה יופי.